מפטיר של שבת חנוכה. ביום השני הקריב נתנאל בן סוער, נשיא יששכר, הקריב את קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ומאה, משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל, בשקל הקודש, שניהם מלאים סולת, בלולב השמן למנחה, כף אחת, 10 זהב, מלאה כתורת, פח אחד, בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לעולה, סיר עיזים אחד לחטאת, ולזבח השלמים, בקר שניים, אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן נתנאל בן סוער.